ניגונה של שלומית, ריקוד מעגל, שהוקדש, הקדשתי אותו בזמנו לאם ילדיי שלומית. ריקוד בסגנון חסידי, אנחנו עם הפנים למרכז מעגל, מתחילים ימינה. הצידה לאחור, ענפה של שמאל, ענפה של ימין, הצידה לאחור. הצידה לאחור. ו... 1, 2, 3, 4. אותו הדבר משמאל שמאלה. 1 לאחור, דרוך ענף, דרוך ענף, 1 לאחור, דרוך ענף, דרוך ענף, ואז על שמאל, 3, 4. מהר קצת יותר, ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. חזרנו עם הפנים למרכז, הידיים לכל אורך הריקוד בסגנון חסידי בגובה כתפיים. ימין ימינה לחלק הבא. הצידה לאחור פנייה, צעדת חילוף, אותו דבר בשמאל, חזרה למרכז, ימין שלושה ורקב. אותו דבר מהר יותר, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. חלק שלישי. עדיין פנים למרכז, תנועה ימינה על קו מעגל. 1, 2, 3, 4, מרובע. 2, 3, 4, דרוך. 2, 3, נחיתה, פתיחה וסיכול. נטר, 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 נחיתה. דרוך, סגור, דרוך. חוזר שנית, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, נחיתה, פתיחה, סיכול. 1, 2, 3, 4, ימין, סגירה, שמאל. חזרנו עם הפנים למרכז לחלק המסיים, חלק רביעי נכנסים פנימה. ימין צפיחה, צעדת חילוף, ימין צפיחה, צעדת חילוף. פתח לאחור חזור, חצי סיבוב גב למרכז. יוצאים באותו האופן, לא שבע, פתיחה. שלוש, שבע, חמש, שש, שבע, שמונה. חוזרים שוב על הריקוד, ניגונה של שלומית.